שקט מוחלט. זה מפעיל, נכון? כן, כן. זה רץ. שאפשר לצמצם את E5 ואת E4. אז הם צוחקים שאפשר להפוך לנגד אחד את R6 ואת R7. אתם צודקים שגם אפשר לעשות אותו דבר על R2 ו-R5. צודקים, צודקים באמת. והרבה פעמים אנחנו גם נעשה את זה. אבל בכוונה, אני רוצה בתרגיל הזה לא לגעת בשום דבר. להשאיר את זה בכוונה ככה. אבל תהיה בעיה, הם חוזרים לחובה. אם אנחנו רוצים לחזור כבר למצוא את הנגד של R5, תהיה לנו בעיה. יפה. גם הסיבה שאם אני ללמד לקח, שאם אני רוצה ספציפית את האספקט של E5, זה שזה לפתוח את זה אחורנית זה שטויות, זה סך הכל שני מקורות מתח, זה כלום. אבל אראה לכם עוד דבר, לא צריך לשנות את המעגל, לוקחים אותו כמות שהוא, זה לא המראות חבר'ה, המראות משנים. פה השיטה של או מתחי צמתים או זרמי חוגים אוכלת את המעגל כמות שזה, אין שינויים. אם אני עושה המראות בזרמי חוגים או במתחי צמתים, זה לא יודע, זה משהו חריג. זה לא אמור להיות ככה. כדוגמה, בזרמי חוגים שנעשה המרות, זה שיהיה תקוע לי מקור זרם באמצע. אז אני אשתמש במשפט ושי. להגיד לכם שאני מבסוט מזה? ממש לא. אני קודם כל הולך אנסה לפתור את זה במתחי צמתים. אם אין ברירה, לא יודע מה, הכריחו אותי, שכחתי מתחי צמתים, תפתור את זה עם זרמי חוגים, על ידי המרות, עם כל הנחס המשתמע מזה. אבל אם אתה נגיד צריך רק את הזרם על R5, אתה שמים אותה, יכול להתנצל, אולי לעזור לנו ב... אז אתה צודק. ודרך אגב, אם אתה צריך רק על R5, יש פטנט עוד יותר טוב. קוראים לו משפט תבנין. נלמד בהמשך. טוב, אז בואו נראה. יש לי כאן שלושה חוגים, אני לוקח בכוונה בצבע אחר, ומסמן פה את הזרמים. יש לי כאן שלושה זרמי חוגים. אתה בוחר אקראי, זה לא משנה. אקראי, מה את רוצה? לשנות את השמות? לא, שאלתי. ואת צריך לכתוב את המשוואות. R1-1-R2-R3-I2-R1-3-I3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 -R1
עד שאני רושמת את זה, נגמר לי המפחד. בגלל זה יש תוספת זמן. תגיד, יש את זה בנוסחון? לא. אין כלום בנוסחון. יש הרבה דברים, לא את הדבר הזה. ולמי שיש כזה נוסחון מורחק? יש שאלה בנוסחון, שומע? יש. אין דבר כזה. אין דבר כזה במעט. שאלה, בנוסחון כתבת את בת פסלו. בת פסלו. תחפש באינטרנט או במילון אבן שושן. אתה אומר, מילון אבן שושן, תראה מה זה אומר. אתה לא יכול להגיד את הקפצה? לא, תעשה קצת שיעורי בית. זה דומה מאוד, נכון? במתחי צמתים, נכון? עשיתי את זה. זאת. איזה מחשבה. אני מנוע מלהגיד כבר. את זה הערך אחד. סתם כבר. מתי זה עצר אותי? אבי, תגיד שאתה עצר אותי, לא? לא אכלנו על זה. אבי, אם אתה תראה שאני צריך לעשות כזה דבר, אתה חושב שנתת לי עונש. לרשום אר אלף פעם. תגיד לי, אשתך, בגלל שאכלת במיה, אז אני אראה שלך. הוא ינוח לנו ככה. חבל על הדפים, באמת, אתה אומר ניסו. זה אייפון.
קצת פה משהו קלט מוזיין. כסף לשיניים. מה כסף לשיניים? מה, החמוצים אכלו לך השיניים? חמוצים עם סוכר. בשבת קראתי משהו מאוד מעניין. יש רופאים שאומרים שטוב מאוד לשתות כוסית של כף, תרום כף של שמן זית. נכון. הבוקר זה טוב לכולם, לא ניכנס עכשיו לכל הדבר הזה. ניסיתי וזה לא עובד. לא, אומרים שזה משהו שקשור, זה משהו שקשור לזיכרון, לא? זה מאוד עוזר. היה אחד שבאמת הקפיד בזה מאוד, הגיע לגיל 60, ראה שבני הנאור נראים 50-60 קילו ולא מתאמץ, באמת. הרך הבן אדם זה עובד ככה, אני צריך להעלות את המינון. התחיל כל יום לשתות כוס שמן זית על הבוקר. יאללה, רלת שמן זית? ורגע. נהיה עץ. שתה את הזרע, בוא נה, זה טוב. יצא לו זית מהאוזר. זה טוב. הבן אדם, אחרי כמה חודשים, החליט שהוא מעלה את המינון. לבט? והוא שתה כל יום, אני לא מגזים, בקבוק שמן זית. לבט? כמובן שהוא הרס לעצמו את המעיים. סוף נפל לו הזית. זו כמות, הוא כבר הגיע לרוויה. זה במקום שתדברו על שטויות של אוכל במצלמה, לפחות תשמעו דברי חוכמה. השטויות שלי זה יותר מהדברי חוכמה שלכם. הכרתי מישהי ששותה כפית נפט כל בוקר. בגלל זה הכרת בעבר? מה יהיה? בגלל זה הכרת? אבל למה אני צריך לשתות שמן זית אם אני אוכל את זה בסלט ירקות? בדקת אותנו פה. אסמי. אסמי. אבי. טוב, אפשר? לא. R1-1. בואו נעשה את זה מהר. R1-1 זה סכום הנגדים שהיה... איך כתוב פה? סכום הנגדים שהיה אחד טק עובר בהם. כלומר, 20, 10, 10. כולם מבינים? אני כותב 40. פה. R2-2. 2. 5, 3, 10. 10, 20. 20. 20. 20. 3, 3. 25. זהו. 9. למה? 8. למה? 2. לא הייתה תיקוח, זה לא מסגר לך לחשב. כן. 8, לא? ברור, ברור. עד לפה בסדר? כן. בוא נראה. R1-2, בין 1 ל... מה זה? זה סכום הנגדים שזורים בהם גם 1 וגם 2 בו זמני. או, צורה אחרת לראות את זה. שהסכום הנגדים במשותף בין חוג 1 ל-2. כלומר, הקיר המשותף. מי זה? R1. R1 זה 10 או. כמובן שמה שמשותף בין 1 ל-2 משותף בין 2 ל-1. אוקיי. בין 1 ל-3. 0. בין 2 ל-3. 3. עכשיו, עוד פעם, כמו שבמתחי צמתים כולם תותחים בג'ים, גם בזרמי רוגים כולם תותחים בארים. איפה הבלגן האמיתי? במתחי צמתים זה לחשב תמיד את הזרמי קצר. ופה אנשים נופלים כמו זבובים. בחישוב של האם. מה זה אם? סכום מקורות האנרגיה שזורם בהם ה-1 טאג. סכום מקורות. E1 זה 0. מה? R1. איזה R? 1 זה... כאילו זה בין R1, 2, אני לא הבנתי. זה בין R1, 2 זה הנגדים, זה הנגדים ש... נמצאים בין 1 ו-2. זה אומר לך ככה. אני חושב את האם אתה לוקח. בין איים, כאילו. זה מינוס מה. באי אתה לוקח ולמון זה פחות זה או שפה שם. רגע. עכשיו, איך אני עושה... איך אני עושה את האיים? אף אחד לא מעתיק כולם עיניים אליי. אני טוען ש-E1 טאג שווה מינוס 100 וולט. איך יכול להיות? בוא נראה. מינוס מה? הוא נוגע במינוס 100 וולט. E1 טאג אומר סכום מקורות המתח שזורם בהם I1 טאג. זה מה שכתוב פה. כי זה מהקטן. סכום מקורות המתח שזורם בהם I1 טאג. בוא. אז אני מסתכל. רואה I1 טאג זורם רק ב...
אי אחד, רואים? כאילו, זה המקור מתח היחיד שנמצא בחוג שלו, בחדר שלו, רק מה? מכיוון שהחץ של אי אחד, חץ המתח, למעלה, והזרם דרכו, הזרם הווירטואלי, למטה, יש ניגוד? מינוס. בואו נראה את זה למשל פה, נראה את זה יותר טוב. אי שתיים טאג זה פלוס 15, מינוס 50. פלוס 100. מסכימים? כן. אז למה ב-E1 איינשטיין? שימו לב, החץ שלו הוא ככה. החץ שלו ככה, והחץ של זה ככה. אם תסתכלו טוב, I2 טאג באותו כיוון כמו E3. אותו כיוון עם E1. נגד E2. זה 115 ועוד 50. זה 100 ועוד 15 פחות 50. כמה זה? 61 ו-I1. מה זה E3 טאג? רגע. מינוס 70. מינוס 15. מינוס 70. לא, מינוס 70. פלוס 150. למה? מינוס 70. כן, 20. נו. אה, דבר רצה 60. 160, לא? 60. 80 פחות 15. 80 פחות 15. מה? עשיתי 150. מאיפה אתה מתחיל לספור את זה? 80 פחות 15. 65. מי לא הבין את זה שיגיד לי? אני ככה מסמן את החשב. חשב של המתח אין מה לשאול הרבה שאלות. זה נגיד. זה כבר מסומן. אתה רואה, I3 טאג באותו כיוון כמו E4. אותו כיוון? פלוס. I3 טאג ממשיך להסתובב. I3 טאג עכשיו מגיע ככה. פחות 15. I3 טאג באותו כיוון כמו E3? זה החטא של I3 טאג. הולך לפה. זה החטא של E4. שניהם באותו כיוון? פלוס. נקסט, I3 טאג מסתובב, עכשיו ככה, רואה שחיצים מנוגדים? מינוס, I3 טאג ממשיך להסתובב, מנוגד? לא, גם אמרת אם הוא יוצא זה מינוס. מה? אמרת שזה מסתובב ככה, הוא יוצא כאילו, זה מינוס. אם יוצא זה עם במתח צמתים שעושה סלט. אז לא קשור. סלט אתה עושה מזהה. זה קל, זה לא אומר שצריך לעשות רק את זה. ראו עוזר יותר. יש נטייה לאנשים אחרי שאני מלמד זרמי חוגים. עזור אותך, אם דבר שטויות, לא צריך יותר מתחצמתים, אני אפתור הכל בזרמי חוגים. שימו לב, בינתיים פתרנו שני תרגילים, עשיתי חיים קלים. לא שמתי פה מקורות זרם. מספיק מקור זרם אחד, וכל התיאוריה של כל המתלהבים פה, בום. אבל נעשה ראשי, ואז זה... ואם אני ארצה לך לעשות מזל הספיקים, אתה תקלל את קשי. תקלל את הרגע שלי. צריך לעשות רוורס. אני מוכן לקלל אותו עכשיו, יש לי ככה. לא שווה לעשות את הרוורס הזה. אבל אתה לא תקלל. אוקיי, תכניס למחשבון, תתן לי תוצאות. מוד 5, 1, 2, סליחה, ותעצרו בבקשה את ההקלטה. אגב, בחיילה לא מתרגיל כזה ככה, אבל... איך חשבת את זה? מה זה? כאילו, מה איתך בתוכן? בתוכן מקור זה.